יפה, אתה יפה. תודה. ואת היין? כן. קברני סובניון? עוד חן? כן. כוסות? מה אמרת כוסות? אז איך חשבת שנשתה? לא חשבתי שבאמת נשתה. לא חשבת שבאמת נשתה? לא. אז למה הבאת יין? כי אמרתי. היי, קובי. $500 החזקה, ולא יכולים לנקות לך את העלים לפחות. מה שלומך? אצלי, הרוב דבש, כמו שאתה אומר. דור בדיוק שלח לי הודעה עכשיו. הוא הגיע לקולומביה. זה חיים. מכיר את הבן שלך. הצאתי לך תמונות. ו... ועדן, אתה יודע, עדן, כמו עדן, חידשה עכשיו את החוזה לדירה. אוי, ואל תשמע, היה לה שיטפון בבית, צלצלה אליי, התפוצץ הצינור. 22:00 התקשרה אליי. עד 4:00 היינו שם, ניקינו. בן אדם שאמרתי לבעל בית, הוא גם אמר שהוא יטפל בזה, אבל אתה יודע מה, יכולתי לחכות, מה? אתה יכול להשאיר את זה ככה. אני... אני טוב. הוא פה. אני רוצה שתכיר אותו. ושתאהב אותו. ו...
קשר שבס. תהיה עדין איתו. אני יודעת. הבאתי את היין שאתה אוהב. שכח כוסות. אז אני שאול, בן 48. 9 עוד מעט. גרוש כבר 6 שנים. יש לו סטארט-אפ. כן, סוג של. והוא גם גולש. זה מרגיש לי מוזר, מה להגיד? תספר לו מה אתה עושה. בעבודה או כללי? לא משנה. מה שבא לך. נכון שיש צלילים שכשכלבים שומעים אותם אז הם מתחרפנים? אז אנחנו גילינו שגם האוזן של האנשים מאוד רגישה לתדרים מסוימים, ושיש תדרים שממש משפיעים על מערכת העצבים. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לקחנו צלילים מסוימים, מתאימים אותם לעסקים מסוימים, קניון למשל, ומשמיעים להם תדרים שהגוף יהיה יותר פתוח. או למשל כיתות לימוד, שאנחנו משמיעים תדרים, שהגוף יהיה יותר מרוכז. הכוונה היא גם להכניס את זה בעתיד, לבתי חולים, בתי כלא. כן, את יכולה להשאיר אותנו רגע לבד? כן. רציתי רק להגיד לך תודה. תודה על עדן, ותודה על דור, והכי תודה על דפנה. הם כולם כל כך אוהבים אותך. ורציתי רק לספר לך שהם... על מה דיברתם? עליי?
די, נו. אני אתחיל כאן. מתבייס שלא היה כוסות. זה מתחיל ונגמר, זה מתחיל ונגמר.